נולדתי כאן קרוב מאוד לבית הזה, ולי יש קשר אישי לסיפור בית הגמלאים, מכיוון שזוג התורמים, פנחס ויהודית ברנהאוט, בעברית אשד, היו זוג חברים של הוריי. זכורה לי היטב התמונה של יהודית שבאה לאמי כאשר בעלה פנחס חלה במחלה חשוכת מרפא, והיא באה והתחננה לאמי שתשכנע אותו ללכת לבית החולים, מכיוון שהוא חושש ומרגיש שאם ילך לבית החולים לא ישוב משם בחיים. הוא יצא עם פיג'מת תכלת, נכנס לטקסי שחור כמו שהיו אז באותם הימים, נפנף לנו לשלום מהחלון האחורי, וכשם שחשב כך היה, הוא לא שב. יהודית נשארה בודדה ומללה מאוד, ולא פעם הגיעה לאמי והתלוננה בפניה שכאן בקריית חיים אין דאגה מספקת לאוכלוסייה הקשישה. האנשים חשים את עצמם חסרי תועלת ולא מסוגלים לתרום לחברה. ולכן היא סיפרה לאמי שהחליטה לתרום את הבית הזה לעיריית חיפה על מנת שיהפכו אותו לבית מיוחד עבור האוכלוסייה הקשישה, כדי שתהיה בו פעילות מתאימה וכדי שיחושו חלק מהחברה. ועובדה שמועצת העיר המבורכת בשנת 1962 החליטה בהתאם לבקשתה ומשאלתה של יהודית לתרום את הבית ולהפוך אותו לבית פנסיונרים. לאחר הצוואה ולאחר תרומת הבית היא שמה קץ לחייה. קדימה ולמעלה ונשחרר. נעשה סיבוב. רוצים להעביר אותנו לבית נגלר, שבבית נגלר אולי זה הקירות צבועים יותר יפה, מה שלא נראה לי, אבל אנשים שלא מסוגלים לא יוכלו להגיע לשם, ובעצם בשבילם מיועד המועדון. אנשים לא יכולים להגיע, יש אצלנו אנשים שנעזרים במקל, יש אנשים שהכברת דרך של החצי קילומטר כבר כמעט ארוכה להם, אין תחבורה לבית נגלר, הם לא יכלו להגיע לבית נגלר, אז הם לא יבואו. אני רוצה לציין שאני כבר עובדת מעל 30 שנה במועדוני גמלאים. לימדתי כשהתחלתי לפחות 10 שנים את ההורים של אלו שהם היום התלמידים שלי. וכבר דור שני ואולי יש דור שלישי, כך שאני מכירה את הדברים האלה מתוך השטח, ולצערי הרב, כל אלה, כמעט אסור להגיד כל, רוב אלה שיושבים בהנהלה שם למעלה בחיפה, לא באים למקום, לא מכירים את העבודה בשטח, הם יודעים רק את הדברים מגבוה, וזה, אם הם היו מכירים את השטח ובאים לראות אותנו ואת העבודה שלנו, הם אפילו לא היו מתחילים לחשוב על העברה של המקום. הביחד, על לפגוש אחד את השני, על לדאוג אחד לשני, זה דברים שמאוד ישמחו את הבנים שיודעים שההורים שלהם לא הולכים לאיבוד, כי הם יבואו אולי צלצלו להם פעם ביום. אצלנו שבן אדם לא מגיע, כולם מתקשרים ומתעניינים למה הוא לא בא, מצלצלים אליו, יודעים ממנו. זה לא יהיה, זה הולך לאיבוד אם זה לא מועדון. האוכלוסייה הזאת צריכה בית מיוחד בשבילה, שבו הצרכים שלה מקבלים מענה. התגובה הרשמית של העירייה הייתה שאכן יבדקו את העניין, ולכן אנחנו סומכים עליהם. בשאילתה ביקשו לראות את הפרוטוקול של הישיבה של מועצת העיר משנת 1962, על מנת להיווכח מדוע הם החליטו דווקא להפוך את הבית הזה לבית פנסיונרים ולא למועדון תרבות אחר. אין ספק שיש כאן סיבות מיוחדות, הם שאפו להיענות לבקשתה של האלמנה, שזאת הייתה צוואתה האמיתית. אני חייבת לציין לטובה את מר יונה יהב, שפגש אותנו, שמע את זעקת ליבנו, ואין לנו ספק שהוא יפעל מתוך נשמה יתרה, ויקח בחשבון את כל השיקולים שהעלינו בפניו. גם אם לא ימצאו את המסמכים, יש פה עניין מוסרי ומצפוני מלבד ההיבט המשפטי. אמנם ציבור הגמלאים נחשב כציבור חלש, אבל אנחנו בעצם ציבור חזק מאוד, יש לנו הרבה מאוד כוח, והכוח שלנו הוא כוח
ההגינות, המוסר והצדק שעומד לצידנו.